סימולטור לניקוי של כתם נפט על ידי בקטריות. בחלון יש שטח של חלקיקי נפט שמיוצגים על ידי פיקסלים שחורים. הבקטריות מיוצגות על ידי ריבועים צבעוניים. יש שתי סוגים, אחת ציידת ואחת רצה או עצנית. הציידת יש לה יכולת לחוש את החלקיקים והיא נעה לכיוון שלהם בכיוון ישר פחות או יותר, קצר, והעצנית היא נעה באופן אקראי, ואם היא פוגשת בחלקיק היא אוכלת אותו ומפרקת אותו. כאן יש כרגע 16,000 חלקיקי נפט בחלון הקטן, ו100 בקטריות מכל סוג במקור. אפשר לשנות את הגודל של שטח הנפט ואת הגודל של הבקטריות. כעת נדמה לי שהן 5 פיקסלים הגודל של כל בקטריה, ואפשר לראות שבמשך הזמן הציידות שהן בצבע אדום מתחילות להתקבץ, מתחילות להיות בקבוצה יחסית לעומת הכחולות שהן רצות באקראי, שום דבר לא משפיע בעצם על הכיוון שלה או על המיקום של הבקטריות. אפשר לשנות את התכונות השונות של הבקטריות. רואים כאן שהן מתרבות במשך הזמן. ככל שהן אוכלות חלקיקי נפט, מקבלות אנרגיה, וכשרמת האנרגיה מגיעה לרמה מסוימת, הן יכולות להתחלק ולהתרבות. כל חלק חדש מקבל חצי מרמת האנרגיה של הבקטריה האם. וכאשר הם סיימו וכל החלון התנקה מהפיקסלים, מהחלקיקי נפט, אז מקבלים הודעה בכותרת שהכל נקי כבר. כאן יהיה אפשר לראות עוד מעט את התנועה של העצניות שהן חשות בחלקיקים, וממרחק הן נעות לכיוון של החלקיקים פחות או יותר בקו ישר. כמו שאמרנו מקודם, אפשר לשנות את התכונות שלהם, את הטווח חישה של הציידות, את הרמת אנרגיה שמתקבלת על ידי כל חלקיק שנאכל. כל תנועה גורמת לה לאיבוד אנרגיה, וככל שנעלמת לה רמת האנרגיה, מגיעה לאפס, היא מתה. אפשר לשנות את הצבעים, אפשר להוסיף חלונות ומרובי חלונות. בעצם הסימולטור הזה הוא נועד בעיקרון כדי לאפשר למחקר לפתח זנים של בקטריות חדשות ולעקוב אחרי כל בעצם שינויים בתכונה, מה זה גורם בשטח. כמובן זה לא סימולציה ממש מעשית שנועדה לבאמת יישום, אבל זה סוג של. אוקיי, אפשר לראות את הסטטיסטיקה של כמויות שנאכלו וכו'. אפשר לראות בפרופיל שלי בלינקדין, בפיצ'רד, יש שם את ספר הפרויקט של הפרויקט הגמר, עם הרבה פרטים נוספים, רישומים ותוכן הקוד, קובצי הקוד, קובץ העזרה בצורה מוסברת. אלגוריתם ברסנהאם הוא אלגוריתם שעל הבסיס שלו העצנית רצה בקו הכי קצר על כיוון החלקיק. זה קובץ העזרה. עד כאן. תודה.